היום אנחנו מדברים עם אלה קינן. אלה היא בלוגרית טיולים, והיא עוסקת בשיווק דיגיטלי, ויש לנו פרק אש עם אורחת אש. אלה הייתה הראשונה שלקחה את ההשטג חמאס איז אייסיס, והפכה אותו לוויראלי בין לילה. אז השיחה שלנו היום מספרת את הסיפור שלה בתוך המאורעות, מאז השבעה באוקטובר, בית ספר לרשתות חברתיות, וכמובן חישוב מסלול מחדש בכל מה שקשור להסברה שלנו. אז תהנו, ואתם מגויסים מרגע זה. Open Mind מבית אופן. שלום לאלה. שלום. שלום לשר. שלום וברכה. אנחנו במפגש השלישי שלנו במספר, במסגרת הפודקאסט שלנו, Open Mind, שבו אנחנו נפגשים ומדברים עם אנשים מעניינים, במיוחד לאור המאורעות שעוטפים אותנו וקוראים לנו עכשיו, בתקופה האחרונה. אלה, אני אתן לך להציג את עצמך הכי טוב, ואז בואו ננסה להבין ביחד את התופעה הזאת שנקראת לפני ואחרי השביעי באוקטובר. בסדר? בטח. אז אלן. שלום, תודה שהזמנתם אותי, שוחח. אז אני אציג את עצמי בקצרה, אז קוראים לי אלה קינן. אני מתעסקת בשיווק דיגיטלי, במדיות חברתיות כבר כמעט 8 שנים, ובמקביל אני גם יוצרת תוכן בתחום הטיולים. אני עובדת עם משרדי תיירות, עם מלונות מסביב לעולם. אני נוסעת גם למקומות הרגילים של שביל החומוס, שהם מעולים, אבל אני משתדלת גם לנסוע למקומות מאוד מרוחקים מסביב לעולם. מה זה שביל החומוס? המקומות שכולנו אוהבים לנסוע עליהם, זה יכול להיות פריז, זה יכול להיות לונדון. ה-destinations. כן, שיש סיבה למה הם שביל החומוס. ככה קוראים לזה שביל החומוס? כן, כאילו, תודה, זה... יפה. כן. למדנו משהו. יש סיבה ללמה הם כאלה. אני גם חושבת שהם ליעדים מצוינים. אבל המוח שלי גורר אותי למחשבות יותר מרוחקות. רגע, אז את מטיילת למחייתך? זה מה שאת אומרת? אני עובדת בשיווק דיגיטלי, אז יש לי את הפרנסה הזאת. זה אומר שאת עובדת עם לקוחות גם? בהחלט. אוקיי. ואני יכולה גם לעבוד מרחוק. ופעם שנייה, אני באמת, כן, אני עושה שיתופי פעולה עם גופים בעולם התיירות. וכן, יש לי מזה פרנסה. היא לא, אני לא חושבת שהיא כל כך קבועה כמו מקצוע רגיל, אז אני משלבת בין שניהם, וגם לא תמיד אני מצליחה למצוא מימון לכל מה שאני רוצה, אז אני צריכה להישען על מקורות שלי. אבל כן, זה אורח החיים שלי, לא כל הזמן. יש לי לפחות 50 שנה בישראל בשנה. אני לא קוראת לעצמי נוודת דיגיטלית, כי אני כן אוהבת את היציבות, אני כן מאמינה במקום לחזור אליו, במיטה שלך, בחיים שלך. יש לך עוגן. בהחלט, אבל אני לא רוצה להיות מוגבלת לעוגן הזה בלבד, אז אני משתדלת לנסוע באמת למקומות מרוחקים. סתם לדוגמה, הייתי כמה חודשים בדרום האוקיינוס השקט, באזור מיקרונזיה, פולינזיה הצרפתית. וואו. פיג'י, יקוק, ניו קלדוניה, ונואטו, אם זה לא אומר לכם כלום, זה בסדר, זה הגיוני. היו במקומות האלה, אני הייתי הבן אדם היחיד שלה משם בשדה תעופה. זאת אומרת, הייתי היחידה עם דרכון זר. היה לי באחד האים, שהם פשוט לקחו לי את הדרכון רק כדי להסתכל בהתלהבות. כי הם כאילו לא, מאיפה באתי עם הדרכון הזה. אז זה הסוג של החיים שהיו לי פעם, לפני 7 באוקטובר. לפני 3 שבועות. ממש ככה. אז אצלך זה על אחת כמה וכמה, השאלה היא עוד יותר דרמטית. בהחלט. לפני ואחרי. נכון, תראו, קודם כל, אני יודעת שזה מובן מאליו להגיד, לא שילמתי מחיר גדול, יש אנשים שבשבילם הלפני ואחרי... ברור. זה אירוע שונה לגמרי, אבל ברור שאני לא יכולה להתחרות בזה, וזה גם לא רוצה, וזה לא המטרה. כן, צריך להגיד שאחד הדברים שחשבתי עליהם, זה שבעצם... הרובד של החיים שחייתי בו, של התודעה שלי לפני, הוא רובד של סגסוג, הוא רובד של שפע. הוא לא רובד של הישרדות. בן אדם שמטייל מסביב לעולם, עושה שיתופי פעולה עם מלונות, ועם משרד התיירות, וחברות טיולים. יש בזה משהו שהוא מאוד צופה פנים קדימה, יש בו משהו מאוד מערבי, מסגסג, כאילו בתודעה מאוד מאוד מתקדמת, שאין בה הישרדותיות כזו. זה מזכיר לי שלפני כמה ימים, אני כבר לא זוכר עם מי דיברתי,
דיברתי על, על הנקודה הזאת, שהאירוע הזה לקח אותנו, את ישראל, מטופ הפירמידה של מסלו, פירמידה לצרכים שבו היינו עסוקים במימוש עצמי ובהגשמה ובדברים כאלה, וירדנו לתחתית הפירמידה למקום של הישרדות ושל ביטחון, ושהדברים הכי בסיסיים שפתאום כרגע משכו לנו את השמיכה מתחת לרגליים. בהחלט, אני חושבת שזה גם מייצר לנו מבנה אישיות לישראלים. תראו, הייתי ביותר מ-70 מדינות, והייתי בכל היבשות חוץ מאנטרקטיקה. אני חושבת שאפשר להגיד שאני מכירה, ראיתי אנשים. ומה שאחד הדברים שמאחד את הישראלים, זה לא דו-פרצופיות, זה כאילו זה דוקטור ג'קיל ומיסטר הייד כזה. זאת אומרת, אני יכולה לעשות אסימילציה מלאה עם רוב נקרא זה peers שלי בעולם המערבי, וכמעט כל דבר. השכלה, תפיסת ערכים, התנהגות, זאת אומרת, אני התנהגות, בסדר, תלוי מי, אבל מה כזו או אחרת. ומצד שני, יש לי איזשהו חיבור למקום שממנו אני מגיעה, שהוא אין אותו לפיר שלי בשוודיה, או בצפון אמריקה בהכרח, או לא יודעת, באוסטרליה, כי אני, סליחה שאני ככה דרמטית, אבל אם השואה הסתיימה לפני פחות מ-80 שנה, אז אנחנו עדיין באפטרמאת' של זה, כחברה. אנחנו עדיין חיים את הדבר הזה, זה משהו שאני גדלתי עליו. ברור, יש עוד אנשים כאלה. אני אגב, בכלל אין לי קשר לשואה המשפחתי, אבל זה לא משנה. כן. תודעתית כעם. ואני גדלתי לאבא שנלחם במלחמת יום כיפור. אני בת זקונים של אבא שנלחם במלחמת יום כיפור. ושני אחים הגדולים שלי היו בקרבי, וגם אני הייתי בצבא הרבה מאוד שנים בתפקיד שהוא משמעותי. והתפיסה שלי, ההיכרות שלי עם אני חי את הדבר הזה, אני לא בניתוק מהחברה הישראלית, אני באתי מתוכה. אז אני בדיסוננס כזה. אז רגע, אני רוצה שנייה, נדבר על תודעה היסטורית, ונדבר על הדברים הפילוסופיים שקורים לנו, וגם על, וגם על, על איך את, מה שנקרא, זינקת לפעולה. נכון. וזה בעצם אחד הדברים שמעניינים פה כרגע בסיפור, ואני רוצה לשאול את השאלה הפשוטה, איפה השבעה באוקטובר תופסים אותך? איפה יום שבת, שמחת תורה, חג, בטח כולם מטיילים, את כאילו, זה המאני טיים שלך, לא? מבחינת הפעילות, אני לא יודע אם, אבל את בלוגרית של תיירות, החיים הטובים, ופתאום, מה קורה? זה, הייתי אחרי תקופה ארוכה שהייתי בהרבה מדינות, חזרתי גם מטיול ארוך בקריבים, וגם נסעתי לכמה ילדים באירופה, ועמלתי על כתבות וסרטונים, אני גם מייצרת תוכן לילדים, מהמקומות שהייתי בהם, על טבע, על היסטוריה, על תרבות, גיאוגרפיה, בטיק טוק. וזה ההתעסקות שלי, והרבה פעמים את הדברים האלה אני עושה בשישי שבת, כי אין לי הרבה פעמים זמן במהלך השבוע. ואני קמה מהזקה, ואני צייצתי בטוויטר משהו שאתה, בהסתכלות כרגע, הוא נראה חסר טעם. כתבתי איזה משהו, ברונו מרס הודעה בארץ, הייתה אמורה להיות לו הופעה באותו ערב, הופעה שנייה. וכתבתי, יו, בטח ברונו מרס לא יודע מאיפה זה בא לו, הזקות האלה עכשיו, בשש וחצי בבוקר, הוא בטח בטריפ מזה. וכאילו, אנשים מגיבים, אנחנו נקראים לצחוק, ועכשיו אני חושבת על זה מדי פעם. לא נעים. מה זה לא נעים? אני, את הממדי האסון לא היו ברורים, עד אולי שבת בערב, שהתחלנו להבין. אני זוכרת שהייתי באלם כשבישרו בשבת בערב על 40 הרוגים. הייתי זה אסון. ואני, בהתמודדות שלי עם עצמי, אם יש לי קצת אשמה, זה שאני את השבת הזאת ראיתי נטפליקס, ובישלתי, ויצאתי להליכה. עשיתי כל מיני דברים רגילים, והאחים והאחיות שלי, בני עמי, נטבחו בזמן הזה. אני, זה לא שמתי, כן, לא, אבל אני, כאילו עם איזה אשמה שהאחים שלך צריכים אותך, ואתה, ואין מי שעוזר להם. זה, לא יודעת למה, זה, אני לא הצבא, בסדר? אבל זה לא משנה, אני, ככה אני מרגישה. כן. שהייתי בדרום לפני שבועיים, שדובר צהל גם, סיפרו יותר לעומק, גם דברים מתוך המצלמות שנלקחו מהמחבלים, שהם סחבו עליהם, אתה מבין את עומק הזוועות שנעשו, וההתעללות ארוכת השעות באנשים וילדים, ואיפה אני הייתי בזמן הזה?
זה איפה שזה תפס. אז מתי את כן מתחילה להבין שיש פה משהו שהוא משנה חיים, משנה שגרה, משנה אירוע, אירוע במימדים אחרים? שבת בערב, והייתי בחרדה. לא, היה לי זבל שהייתי צריכה לזרוק, ולא זרקתי אותו, וכי פחדתי לרדת למטה, רק לזרוק את הזבל. כי פחדתי שחוליית מחבלים ברחה והגיעה לאזור המרכז, והם יבואו גם לשחוט אותי. כן. זה היה כשדעינו על עשרות הרוגים. גם רצו וואטסאפים כאלה. כן. וראיתי את כל הסרטונים. בערב אני קוראת ערבית מהצבא, ונכנסתי לערוצים בטלגרם, שאמרו לי עליהם, אני קוראת, ואני רואה מה קורה. הבנתי כבר באותו ערב שיש לנו חטופים, הנושא של הנשים, של הילדים, אני הבנתי, חרדה טוטלית, חוסר תפקוד, לדעתי עד היום יש ציוץ, וגם סטורי באינסטגרם, שאני כותבת שאני בפחד אמיתי, שאני רוצה לשתף את זה, כי אולי זה יעזור לי, להגיד שאני לא מתפקדת. ממש כתבתי את זה. ואנשים ממש כתבו לי והציעו לי, בואי, אני אבוא לאסוף אותך, אני זה, ואני לא הסכמתי לפתוח את הדלת, לא רציתי לצאת. ואז למחרת קמתי בבוקר, והייתי בטוחה שככל שמתבררים, מתברר עומק הזוועה שנעשתה, נעשית, עוד לא היה לנו שליטה על יישובים בשלב הזה גם ביום ראשון, לא כל העולם לצידי. אני, יש לי עשרות אלפי עוקבים מחול, לא בטוויטר, באינסטגרם, יש לי עשרות אלפי עוקבים מחול, ואני ככה רואה מה קורה, ואני רואה את השיח, ולא, זה לא היה כזה מובן מאליו, אני פתאום רואה שאנשים בחול, שהם גם לא איזה, עם איזשהו, הם לא ממוצא פלסטיני או מוסלמי, אנשים רגילים, פתאום מעלים על לוחמי חופש, על זה שכאילו זו התוצאה של כיבוש, ואני שואלת, מה? איך זה קורה? והבנתי שגם לא ניתן מענה בזמן אמת, ואנחנו תכף גם נדבר על מה שאני חושבת היום, בהסתכלות של כמעט חודש, אבל אני לא יודעת מה זה היה, וכנראה הסברתי לעצמי שאני צריכה להתעסק בזה. לא כי אני לא חושבת שיש לי איזה משהו שלמי שמאזין לנו אין. זה פשוט... אינטואיציה. כן, זה הדרך שלי להתמודד עם זה. אני חושבת שזה הייתה הושטת יד שלי מלמעלה להתמודד עם חרדה. כלומר שההלם הראשוני, שהתגובה האינסטינקטיבית זה איזה סוג של פריז. בהחלט. חרדה, פריז, לא יוצאת מהבית, ואז לאט לאט איזה מין תחושה שמחלחלת, שאת עוברת איזשהו מוד, מפריז לפעולה, גם יותר מזה, זה מרגיש כאילו את לוקחת איזושהי אחריות פתאום. כן, וצריך להגיד, מי אני? זאת אומרת, כן. אני לא איזה גורם רשמי, אף אחד גם לא מבטיח לי שמישהו יקשיב לי. סבבה, אז יש לי כמה, יש לי באותה נקודה 85 אלף עוקבים באינסטגרם, סבבה. לא מעט. לא מעט, אבל ברמה העולמית, ולא, הרי לא כולם בחול, חלק מהארץ. אוקיי, תראה, זה גם לא שמיתקתי את עצמי בחיים, כי זה מומחית למזרח התיכון. בסוף אני יוצרת תוכן בתחום הטיולים, זה לא איזה... את לא יודעת שכולנו פה רמטכ"לים, וכולנו פה מבינים הכל, וכולנו פה מומחים גיאופוליטיים? אולי זו הייתה הטעות שלנו. אולי זו אחת הטעויות שלנו, אולי זה שכולנו חושבים שאנחנו יודעים הכל, וכולנו... אולי איבדנו קצת את הענווה הזאת, וזה כל כך סמלי שזה קורה בסופה של ה-50 שנה למלחמת יום כיפור. ומי שרואה את סרטי הדוקו, ומי שמדבר עם אנשים שהיו שם, ובדיעבד, אז זה אפילו מצחיק, באותו יומיים לפני הטבח, הלכתי לראות את גולדה בקולנוע. זאת אומרת, הייתי בשבוע הזה, שאתה חושב על מלחמת יום כיפור, וראיתי את האחת, את הדוקו הזה, שנעשה על טייסת 201, ובמלחמת יום כיפור, ובעצם הייתי לגמרי בתודעה הזאת, ואז זה היה כאילו איזו תזכורת, שלפעמים חושבת על זה, מה, אני צריכה כל 50 שנה כזאת עם מכה, בשביל להיזכר, בשביל להבין קצת ענווה כזאת. לא טוב להיות שחצן, כי זו הערכה לא נכונה של עצמך, זה גם לא טוב להיות יותר מדי צנוע, ו-to underestimate את עצמך. ענווה זה איזושהי הבנה של הערך של עצמך.
ובתוך ההבנה של מי שאתה, אז אתה יודע מה החסרונות שלך ומה היתרונות שלך, זו ענווה, בעיניי, בתפיסה שלי. וזה, אני חושבת שקצת, אולי איזו תכונה חברתית, לא יודעת, משהו מאפיין שאין לנו. השתבש לנו קצת. בהחלט, דעתי, אני צריכה להגיד, אני גם לא אשת מקצוע בעולמות ה... לא, אבל מה הפעולה הראשונה שעשית? כתבתי ביום ראשון, אני בשומר חומות, השתמשתי באינסטגרם שלי כדי לייצר חומרי הסברה ולפרסם. וזה הגיע יפה, זה הגיע רחוק, פנו אליי מ-BBC, שהם ראו את התוכן שלי, ובלה חדיד, שהיא באמת מספר אחת בפרסום תכנים אנטישמיים נגד מדינת ישראל, בתחת הכסות של Free Palestine, שזה מותג שתחתיו אפשר לרצוח, לאנוס, לחטוף, וזה עדיין יחליק לך, אז אפילו הסתכלה לי בסטורי, בחורה עם 60-70 מיליון עוקבים אי שם ב-LA, הגיעה לסטורי שלי, זאת אומרת, הבנתי שחציתי את גבולות האקו צ'יימבר, את תיבת התהודה הישראלית, שאני חושבת שאחת המסקנות שלי, מהכמעט 4 שבועות האחרונים, זה שרוב רובנו באקו צ'יימבר, בעולם ההסברה. רציתי מאוד לדבר איתך על זה. אני אשמח. כי... גם אני חושב, הרבה, לא רק אני, נקלענו לתוך הרשתות החברתיות בהקשר הזה בצורה עמוקה, גם כצרכנים וגם כמגיבים, וגם אני מצאתי את עצמי בסיטואציה שאני רוצה להגיב, רוצה לעשות, רוצה להביע, ואז פתאום, תוך כדי שאני עושה דברים, אני פתאום קולט שאני צועק בתוך ממד. בהחלט. אני צועק בתוך ממד, מטאפורית, פיזית, איך שלא תסובב את זה, האיקו צ'יימבר הזה, אני לא יודע איך לחדור החוצה, והיו לי כל מיני מחשבות על איך לעשות את זה, ומה לעשות, ופתאום המחשבה הזאת שהסברה לא עובדת בכלל, אנחנו, על מי אנחנו עובדים, ואני רוצה שתסבירי לי איך פורצים את הממד הזה. בשמחה. אז ככה, אני חושבת אני לא יודעת, מה אני אחשוב בסוף המלחמה, המערכה הזאת. אני יכולה להגיד לכם איפה אני 4 שבועות אחרי. אז כמו שאמרתי, באמת עשיתי את ה... הייתה לי את ההצלחה הזאת ב-2021, וב-2023 פשוט כתבתי עכשיו, תקשיבו, הורדתי את כל החומרים שלי משומר חומות. אני באה מוכנה ומזומנה, יאללה, יוצאים, אני מובילה, אני מתחילה להעלות לכם תכנים. על אותם ערוצים שקיימים לך, כן, נכון? כן, את לא לגמרי, משנה לא, ערוץ. לא משנה כלום. עברית, אנגלית? אני אעלה לכם תוכן באנגלית, אני כותבת לכם הוראות מה אתם צריכים לעשות, איך להיות ויראליים ברשת, איך לגייס את האלגוריתם לטובתכם. הרי אני פעם אחת יוצרת תוכן, ויש לי כבר עשרות אלפי עוקבים, בכל הפלטפורמות, גם בטיקטוק, גם בטוויטר, גם באינסטגרם, אני כבר מבינה איך הפלטפורמות עובדות, ופעם שנייה אני עובדת בשיווק בדיגיטל, אני מכירה את העולמות האלה מהצד אולי יותר טכני שלהם. אז שני הדברים האלה ביחד, הם באמת גרמו לי להסביר את הנרטיב, את המסר ואת הרעיון, ואיך אנחנו בעצם הולכים להגיע לוויראליות הזאת שחוצה את גבולות מדינת ישראל, או נגיד גבולות מדינת ישראל ותומכיה, כי גם יהדות ארצות הברית חשובה ככל שתהיה, היא לא בהכרח הקהל שלי. או היא חלק קטן בקהל שלי. ואיך עושים את זה? אז קודם כל, היום בעיניי, יש אנשים ויש גופים שעושים עבודת הסברה טובה, אבל למדינת ישראל, בכל מה שקשור למערכה מול ארגוני טרור וישויות שאינן מדינות, אין ולא הייתה לה שום סיכוי, וגם לא תהיה לה בעתיד, אמרתי את זה היום גם בוועדת חוץ וביטחון, הייתי בבוקר, אין לה סיכוי, ופשוט חבל על המאמץ. מדוע? יש צד שעובד 15 שנים במיתוג של עצמו כארגון לוחמי חופש. למרות שאני קוראת ערבית, אני קוראת את אמנת חמאס, וכתוב שם שאין two-state solution, יש final solution. אני יודעת שאין סיטואציה, לא תהיה הסדרה, לא יהיה הסכם שלום, לא יהיה פתרון מול ארגון חמאס. לא לזה הם חותרים. הם לא חותרים לזה, הם אומרים את זה, הם אומרים את זה בערבית, מאוד מאוד ברור, אגב, ספציפית, בדרך כלל יש להם מסרים שונים בשפות שונות, אבל גם באנגלית הם אומרים את זה בחמאס צ'ארטר, שזה די נדיר עבורם, והם עובדים במיתוג המדהים הזה של עצמם כארגון לוחמי חופש. ואתה כמדינה, שאתה מגיע עם הכלים של מדינה, אין לך שום סיכוי לנצח מול לוחמי החופש האלה. וזה לא משנה בכלל, האמת. כשאני מסתכלת, וזה משהו שאני אומרת המון, על חומרי ההסברה של מדינת ישראל, שנעשים גם על ידי אנשים טובים בימים אלה, וגם על ידי ארגונים, וגם על ידי המדינה,
אני לא יודעת אם אתם רואים, זה נראה כמו טריילרים לסרט קולנוע. הכל נעשה ברמה מוקצה. מאוד מאוד גבוהה, מהוקצה, עם מוזיקה דרמטית. אתה מרגיש שאתה הולך לראות איזה סרט בקולנוע אחרי הדבר הזה. ובצד השני, הכל מצולם בסמארטפון באיכות נמוכה, אין להם אייפון 15, אוקיי? והעריכה היא עריכה לא מקצועית, הכל מאוד רוע, והוא מאוד רגשי, והוא פונה לחוש הצדק, והוא מאוד אותנטי. איך אתה מצליח, אין לך סיכוי להצליח בדבר הזה. וכשאתה הולך 10, 12, 13 שנים אחורה, זהו, זו העבודה שלנו. וכל מה שאנשים מתגאים פה, זה כמה הם עושים סרטונים יותר יפים, שאל תבינו לא נכון, סרטונים מדהימים, אבל אני לא מנסה להגיע לדוק אביב, אני מנסה לחבר, אני שנייה אדבר גם על קהל היד, קהל היד שלי בראש ובראשונה, הוא מדינות מערב אירופה וארצות הברית, זאת אומרת ברית נאטו. ויש להם, אני מבין... לא יהודים. בהחלט. ואני מבינה מה המסרים שצריכים ללכת אליהם. אגב, עוד טעות שאני רואה, זה שמתרגמים ב-AI את התכנים שאנשים מכינים לארצות הברית, אירופה, אוסטרליה, לרוסיה, עם ChatGPT, לרוסית ולערבית. אלו תרבויות שונות לחלוטין, שלא לפנות אליהן לחוש הצדק ולרגש, הוא בכלל לא עובד ככה. אני אישית לא מבינה בתרבות רוסית, אבל בתרבות ערבית מעט יותר. זו טעות עצומה. ואנחנו הולכים על משחק הכמויות הזה, עם הדברים הלא מרגשים שלנו, עם המוזיקה הדרמטית הזאת, שהיא כאילו כל כך מייצרת ריחוק, ובאיזה סיטואציה, באיזה תווך, שאנחנו על הברכיים, כשיש לנו את החומר הכי אותנטי, הכי אמיתי, הכי כואב, אני מצטערת שאני אומרת את זה, אני חושבת על הטווח, וגם על הדברים שראיתי בכפר עזה, ובברי ובריים, ועל כל הסרטונים שראיתי כל יום לפני שאני הולכת לישון. אין בי ציניות לגבי הדבר הזה. אני הייתי תולשת לעצמי את השערות עם מישהו במשפחה שלי היה בעזה, או זה, אבל יש לנו הזדמנות בלתי חוזרת לקחת את מה שקרה לנו, ולנתב את זה לנרטיב שלנו, ולשנות את מה שקורה פה, את הנרטיב הזה של דוד מול גוליאת, ולשבור אותו. והשימוש הדרמטי והמוקצה הזה, הוא מתאים לחברות המיתוג והפרסום בשוק הפרטי. הוא איננו מתאים לצורך שלנו. העסקי לצורך העניין. בהחלט. ואגב, הסרטונים שאני עורכת, וקצת עכשיו כבר לא, כי אין לי זמן, אבל בתחילת הדרך שיותר ערכתי וכו', הם לא הייתי מתקבלת לעבוד אצלכם, אם אתם מחזיקים דברים כאלה, כן? לא הייתי מתקבלת לעבוד. בכוונה עשיתי את זה מאוד... תתפלי, אבל בסדר. לגמרי. אבל אני לא, אני יודעת שעשיתי את זה בכוונה באופן לא... אבל שאתה עושה בכוונה, כאילו, זה אחד הגדולות, בסוף אני מדבר בעיצוב, במובן המאוד מאוד רחב שלו, בעיצוב תודעה, בעיצוב עם מסר. אתה צריך לדעת מול מי אתה עובד ובאיזה כלים. זה חלק מההבנה שהופך למעצב, למעצב מעולה. ההסתכלות היא לא הסתכלות טכנית, יש לו איכות גבוהה או נמוכה, אלא האם הוא מבין איך עובדים אל מול הנרטיב הרלוונטי, כמו שנתת את הדוגמה של לתרגם לרוסית, טכנית ב-AI זה לא בעיה, אבל זה לא רלוונטי. בהחלט. אז אני, שאני מסתכל על אנשים, אני מסתכל ככה. אני חושב שמילת המפתח בעיצוב, אם אנחנו באים מעולם העיצוב, וכשאנחנו, במיוחד במיתוג ובעיצוב של, זה לא משנה אם זה לוגו, אם זה מודעה, אם זה מסר, אם זה פרסומת, מילת מפתח היא אותנטיות. אוקיי? איך אתה מצליח לייצר מסר אותנטי שהוא נוגע באמת ומעביר את האמת? ואת בעצם באה ואומרת, ואני נורא מסכים עם זה, שאיכות ההפקה פוגעת באותנטיות של המסר שלנו, מלכתחילה, גם אם המסר הוא נכון, גם אם הוא מדויק, גם אם הוא רגשי, גם אם הוא פונה לנקודות הנכונות במוח, עצם העובדה שהוא מופק בצורה איכותית, יורים ברגל. ובגדול. יפה. ואגב, אני אקח... נקודה אחת מאוד חשובה. מאוד. בהחלט, אלגוריה שנייה שאלה מתחום התיירות, אני לא יודעת אם תתחברו לזה או לא, אני יכולה להגיד לכם העולמות שלי, ואחת הסיבות שמשרדי תיירות עובדים איתי, כשאתם רואים פרסומת ליד בטלוויזיה, שמופק על ידי משרד התיירות, לעומתו סרטון של 60 שניות שאני מכינה לכם, שאני צילמתי בסמארטפון שלי וערכתי. אין שאלה, אני את התשובה יודע. אוקיי. 9 מ-10 אנשים ילכו למה שאת עושה. נכון, וזו הסיבה שיש לי פרנסה.
ובמובנים האלה, עשיתי פשוט את אותו... את אותו עיקרון של סמארטפון, אותנטיות, אמיתיות, אנושיות, אחד לאחד, נכון. בלי לנסות לקשט את הדברים. בהחלט, אני, אין לי, גם בעולם של הטיולים, אין לי איזה אספירציות שאנשים יחשבו שאני איזה עשירת עולם, שמטיילת כל היום וחיית החיים הטובים. יש לי הרבה קשיים בתוך הסיפור הזה, לא שאני מתלוננת, אני עשיתי בחירה, אבל זה אירוע מורכב, ואני לא בן אדם עשיר. אני בן אדם עם סדר עדיפויות, ושיודע להתפרנס מזה וליצור את שיתוף הפעולה. שאלה איך מודדים אושר. אתה צודק גם איך מודדים אושר. אושר יכול להיות גם ברוח. בהחלט. ובאלף. אני בהחלט לא מרגישה שחסר לי חומרית, זה כן, אבל אני לא מנסה להרשים, וכאילו תראו מי אני זאתי שנוסעת מלא פעמים בשנה, כדי שתסתכלו עליי באינסטגרם, ותגידו זה. לא, ההפך, אני גם נוסעת גם למקומות שהרבה פעמים אין בהם בכלל אופציית יוקרה. זה בכלל לא הכיוון, לא שאני מזלזלת, אני גם מאוד אוהבת, לשיתופי פעולה עתידים, אני מאוד אוהבת יוקרה, מי שמקשיב. זה לא שלא, אבל זה לא הכרחי עבורי. ובאותו מקום, אני כבר יודעת איך הקהל עובד, ובגלל שהרבה מהקהל שלי הוא מאותן מדינות מערביות, מצפון אמריקה, מאוסטרליה, מסיבה ברורה. מי עוד ייסע לפיג'י? אנשים ממדינות מתפתחות שהם נאבקים לסגור את החודש? מי ייסע לשלושה חודשים בקריבים? זאת אומרת, זה ברור שמראש הקהל שלי הוא בתודעה אחרת. אוקיי, אז רגע, בואו נחזור שנייה למתודולוגיה. יש לנו קהל יעד. נכון. הבנו שאנחנו פונים לבלתי מעורבים, אני אומר במרכאות. נכון. הם חיים בחוץ לארץ. בואו נגיד שרמת הידע שלהם על מה שקורה במזרח תיכון היא בינונית ומטה. בהחלט. בואו נגיד שרמת האכפתיות שלהם היא גם בינונית ומטה. בהחלט. יפה. ואנחנו מבינים שמסר שהוא מהוקצע מדי באיכות ההפקה שלו, לא פוגע, לא משרת אותנו. נכון. ואז... ועוד דבר. אז בואו נדבר שנייה על המסר, כי דיברנו... לפני מסר יש עוד דבר, יש עוד נתון שיש לנו שהיא אמרה רק. כן. יש לנו לצערנו... חומרים חומר אינסופיים, לצערנו קיבלנו חומר גלם. שקיימים, זה גם נתון שיש לנו שלא בהחלט, משתמשים. שלא היה בו קודם, ואני הרבה ולא פעם... ולא משתמשים. לא מספיק, ואני גם כאילו חייבת לא להגיד, נעים. גם וגם אני חייבת להגיד, תראו, אני עומדת להרבה ביקורת בסיפור הזה. כשאני לא מפרסמת מספיק חומר זוועות, יש מי שאומר לי על זה, וכשאני מפרסמת חומר זוועות, תמיד יש מי שמעיר לי על זה. ושניהם צודקים. כן. אני מעולם, בשום שלב בחיי, לא חשבתי שאני הבן אדם הזה, שיפיץ חומר כמו שאת צריכה להפיץ. זה לא הסגנון שלי, אתם צריכים להבין, אני מאלה שכל פעם שיש שמועות ואסונות וזה, אני אף פעם לא מקבלת כלום בוואטסאפ, ואני שואלת את עצמי, איך אני מאלה שאף פעם לא מקבלים שום דבר בוואטסאפ? זה כל כך לא הסגנון שלי. ואני מוצאת את השבוע, הייתה איזו כתבה באיזה אדיטוריאל של אוניברסיטת ייל, שמישהי כתבה ש- there weren't any beheaded heads, כאילו לא היו beheaded bodies, לא היו גופות קרוטות ראש. מצאתי את עצמי כמה בבוקר, ושולחת לה מיילים. גופות קרוטות. האם האלה שלפני חודש, הייתה מעזה להתנהג בצורה שיש לומר, אולי בריונית, אלימה כזאת? לא, אבל נדחקתי לעולם של הישרדות, וזה מגיע גם מתוך הזדהות עם הסיטואציה... של אנשים, שהילדים, יש משפחות של נעדרים, שהם לא יודעים, הם עדיין לא זיהו את הגופה, הם לא יודעים אם הם בעזה, הם לא יודעים בחיים, אז אני לא אימא, אני לא אימא עדיין. אני לא יודעת מה עובר עליהם. אנשים שיודעים מה קרה לבני המשפחה שלהם בשעות האחרונות לחייהם. הדבר הזה חי בי. ובשם הדבר הזה, אני עושה את זה. זה לא ה... כאילו, אולי זה לא נשמע אמין, אבל זה באמת לא הסגנון שלי. לא, זה מאוד... אז אם אני צריך לתת כותרת ל... לא יודע איך לקרוא לזה, לתגובה שלך למהלך הזה, לגישה שאת מתארת, אפשר לקרוא לזה in your face? חד משמעית, ואני רוצה, לפני שאנחנו, אני גם אסביר איך להיות ויראליים, ואני רוצה שכל אחד בבית ידע, אוקיי? זה חשוב. כן, אני רוצה לעזור לכם, אני אגיע לסיטואציה הזאת, כי אחת המטרות... אנחנו פה כדי לעזור, לתת כלים. לגמרי, אני חושבת שגם המטרה שלי, אחת המטרות שאני מגיעה למפגש כזה, זה כי אני רוצה גם לעודד אנשים, יש פה עניין פנימי. ואני רוצה שתכף תראו איך אנחנו חוצים את האקו צ'יימבר הזה, ואיך אנחנו נהיים ויראליים, ואיך אנחנו מגיעים לאנשים, ואנחנו משנים
יש תזוזות בשיח, הן עדיין לא טקטוניות, אבל אנחנו מתחילים לראות, ואנחנו מתחילים לראות הצלחה, ועכשיו המטרה שלנו לעשות סקייל ולעבוד לטווח ארוך, אבל אני עדיין חושבת שזה צריך בסוף המפגש הזה, שתתעודדו. זו, אני יודעת שזה קשה לומר את זה. הבמה שלך. תודה. תובי לי. מעולה, אז שנייה באמת נדבר על המסרים. או איך אני בעצם רואה את זה, אז once we established, פעם, עכשיו סיכמנו שהמדינה לדעתי, בנקודה הזו בזמן, חבל על הזמן שלה, זאת אומרת, היא מוזמנת להביא כסף למי שכן יכול לעשות את זה, אבל חבל על הזמן שלה, אין לה סיכוי. והרבה מהארגונים שחמלים, שבעצם פועלים, הם מנסים לחכות איזשהו מבנה מערכתי של מדינה, זאת אומרת, אני ממש רואה אותם במשרדים, מאות אנשים, עושים איזושהי עבודה ואיזשהו אקסקיושן אפילו של משרד פרסום, יש איזושהי מערכת סדורה עם דרך חשיבה מאוד מערבית, מדויקת, מסודרת, אותה אחת שאני גדלתי עליה, אוקיי? גם אני פועלת ככה. ואני אומרת, לא. אני מקשיבה לאסמאעיל הנייה, לרעיונות שלו. אני קוראת את חמאס טיפה, ואני לא מומחית גדולה דווקא לאזור עזה, זה לא היה, הייתי בצבא בחיל מודיעין, זה דווקא לא הייתה הזירה שלי, אבל אני, הנושא של ערבית וערבים, זאת אומרת, הוא לא זר לי. ואני מקשיבה, ואני רואה שהם נגעו בנקודות שאנחנו לא השכלנו בכלל ללכת לכיוונן. כמו מה? יש רעיון של אסמאעיל הנייה, שהיא עיתונאית מארצות הברית. והוא אומר לה, את יודעת מה אנחנו, הפלסטינים? אנחנו ג'ורג' פלויד. כשיש I can't breathe, מה שגרם לתנועת BLM, אז אנחנו הג'ורג' פלויד של 1948. אני I can't breathe של 1948. BLM ואני זה אחים. הוא לא מתייחס לזה שיש יחס גזעני כלפי אנשים עם צבע אורכה בחברה שלו. בטח לאנשים עם מראה אפריקאי. והוא יודע בעצמו, טוב טוב, שבין ג'ורג' פלויד והקוז, אני לא מדברת על התנועה, אוקיי? אני מדברת על הרעיון של Black Lives Matter, התנועה יש לה את העניינים שלה, הוא ממש לא הסיפור של הפלסטינים. אין קשר ביניהם. בהחלט, אני, כמו שאני תמיד, אין קשר בין הסיפור הזה. זה לא אותה היסטוריה, זה לא אותו נרטיב, אבל מה בעצם אסמאעיל הנייה עשה? צמדה. בהחלט. וכשאתה יושב בארצות הברית, ואתה עובד לפי הקופסאות הבאות, אני אדם לבן, אוקיי, אני אומרת את הדברים לא פוליטיקלי קורקט. ליברלי, מצביע למפלגה הדמוקרטית, לצורך העניין, ואני מזדהה עם החלש, כי חוש הצדק עובד עליי כאדם הערבי. וגם אם אני לא תומך בכל הדברים ש-BLM עושים, ש-Black Lives Matter עושים, אני נגד גזענות, נגד שחורים, ואני מכיר בכך שהעבדות, וגם המדיניות הסגרגיישן, הסגרגציה, היא שמה את האנשים האלה מאוד, מאחור, אני מודעת, אני אלה, מודעת למתח הבן גזעי, ואני מבינה שמישהו בחמאס גם. אוקיי? והוא ידע לחבר את הדבר הזה, והבן, זה music to their ears, ואז כל האנטנות בראש שלהם, שאומרות, הזדהות, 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 זה מה שאני אמור להיות, בזה אני אמור לתמוך, נדלקות. קורבנות העולם התאחדו. בהחלט. ואני, איפה אני אלה? אני, אותי חינכו. שתודעה קורבנית היא לא מפתחת, שגם אם דפקו מישהו במשפחה שלי, זה לא משנה אם עשו לנו את השואה, דפקו אותנו במעברות, כל אחד בעם הזה יש לו על מה לפקוד בלי עין הרע. אותי חינכו בבית, שזה לא משנה מה ההיסטוריה שלך, זה מה, אתה עושה כשאתה לוקח אחריות על החיים שלך, אוקיי? אתה יכול להיות כשנעשה לך מעשה ואתה קורבן. זה הסיפור אגב של העם היהודי, זאת אומרת, התנועה הציונית היא העזיבה של הקורבנות, של העושים לי פוגרום, של הפריץ, שהוא יחליט על עתידי, והיא עזבה את אלוהים והתמקדה באדם, באחריות. זאת אומרת, זו הסיבה שאני פה בכלל. זה האתוס שלי, שאני חנכתי עליו, רובנו. והראש שלי בכלל לא מסוגל להבין את הסיפור הזה של אני. וכשאני רואה את זה, ואני מקשיבה, ופתאום מבינה, עושים פה עבודה מדהימה, ואני רוצה גם. אני רוצה גם BDS. אני רוצה גם חמאס. אני רוצה גם BLM. איך אני עושה את זה? קודם כל מתחילה כאני. היום אני יכולה להגיד לך שבחזון שלי זה יהיה חייב להיות צוות רזה. זה לא תהיה מערכת. אני לא מנסה לחכות את המדינה. והיא צריכה לדעת איך ליזום נרטיבים ומסרים שמשרתים את האזרח ולא את הממשלה.
לממשלת ישראל יש אולי אינטרסים ועניינים דיפלומטיים לא רשמיים מול קטר בנושא החטופים. אבל זה, אני כאלה קינן, אני לא יכולה לכתוב על קטר שיש לה בלאד מני, והיא מממנת הטרור הכי גדולה במזרח התיכון, שהיא עושה ספורט וושינג, ומממנת כל מיני קבוצות ספורט, בזמן שהיא מושיטה יד. בהחלט. אני לא חויבת, אני לא דובר צהל, אני לא משרד החוץ. עם מצרים יש עניינים של הסכם שלום, נכון? אז יש בזה איזשהו דיון, האם לפתוח את הגבול לעזתים, לא לפתוח את הגבול. בין ישראל ומצרים יש כל מיני... מתחים. בהחלט. אני? מה אכפת לי? אני אכתוב מה שבא לי, אני כל היום על הראש של מצרים, אני אשאל את השאלות האלה. ואני אשפיל אותם, כי אני אלה קינן. כמו שהחמאסניק, כמו שהפלסטיני רואה את עצמו, וכשהוא מציג את עצמו לעולם, אני בגוף יחיד. אני לא צריכה לקחת אחריות. וזה קודם כל השלב שאני ממליצה לכל מי שעוסק בהסברה, להתנתק מהאירוע הזה. שאין יותר, אנחנו לא מדינה. מול ארגון, שאני אלחם מול הונגריה, סבבה. אבל היום אני אלחמת מול חמאס. אז זה קודם כל ההבנה שלי. איך אני עושה את זה בעצם? אני מבינה קודם כל שאני צריכה להצמיד את חמאס למשהו עם קונוטציה מערבית שלילית, ובאמת, הדבר הראשון שעולה זה נאצים, אבל אני לא פגשתי נאצי אחד בחיים שלי. אני ספציפית יהודיה ישראלית, אז יש לי המון תודעה לגביהם, אבל סטייסי וקווין... לא ראו. הם לא ראו נאצים. הם לנאצי, לא רק בישראל, גם בחול, זה איבד מהמשמעות שלו. אנשים קוראים לנאצי אחד לשני כל הזמן. זאת אומרת, המילה איבדה מהמשמעות שלה. ואז יש את דאש. דאש זה אירוע מהעשור האחרון, ויש להם, למרות שהם לא ארגונים שאוהבים אחד את השני, השורה התחתונה היא אותה שורה. היא שורה שבעצם באה ואומרת, אנחנו רוצים להקים קליפט, אנחנו רוצים להקים אומה איסלאמית. כן, שריעה. נכון, מה זה דאש? זה דאולת לאסלאם פיל שם ועיראק, אוקיי? זה מדינת האסלאמי בעיראק וסוריה, אוקיי? ששם באמת הם התפתחו. זה אייסיס. אז... מה חמאס עושים? את אותו הדבר, הם אומרים, אנחנו פשוט רוצים מהירדן לים, שהמשמעות עוברת ברצח עם של היהודים, בהכרח. והם מפחידים את המערבים, הם היו עשו פיגועים באירופה, והייתה קואליציית נאטו ב-2014-2015, מובלת על ידי ארצות הברית, עם כל מדינות המערב שהם הקהל שלי, שהם יצאו ושמידו בעיראק ובסוריה את דאש, במחיר של עשרות אלפי חפים מפשע. שאף אחד לא דיבר עליהם באינסטגרם. אף אחד לא דיבר עליהם באינסטגרם, אף אחד לא שם אותם בביו. 10,000 אנשים שנהרגו בסודן בשבוע האחרון לא נמצאים בביו של אף אדם מפורסם, כי הם לא מתגו את עצמם כמו מותג Free Palestine. ואנחנו אומרים את הדבר הזה, ואני צריכה שנייה להגיד, כי יש על זה הרבה מחלוקת ואני מקבלת על זה המון פניות. היו עיתונאים שבדקו והם אמרו שאני, הם מצאו שבטוויטר אני הראשונה שהשתמשה בזה. שזה, כשאנחנו אומרים בזה, חמאס איז אייזיס. לגמרי. אשטג, חמאס איז אייזיס. ואז לפני שבועיים פנו אליי ואמרו לי שלפני עשור, ראש הממשלה אמר את זה בנאום, אני אישית לא קוראת את כל הנאומים של ראש הממשלה לפני שאני הולכת לישון מדי ערב, אז אני לא זוכרת, אני לפני 10 שנים הייתי בטיול בדרום אמריקה, אז אני מצטערת שלא זכרתי את זה. זה כמו להגיש עבודה באוניברסיטה ובלי לצטט את הביבליוגרפיה. בהחלט, אז קודם כל, ואז אנשים אמרו לי לא, והיה מישהו שכתב את זה, איזה 7 שעות לפנייך, אז אני מתנצלת, ואני חשוב לי שתדעו שזה לא מעניין אותי, אותי מעניין את השורה התחתונה. אני אגיד מה אני עשיתי. יפה. אני כתבתי פעם ראשונה נרטיב, מסר, ואת הדרך איך אני רוצה להפיץ את הדבר הזה. אני רוצה שאותו מערבי יזדהה איתי, ושאני אכנס גם לפחדים שלו. אני רוצה לגעת לו בחוש הצדק, ואני רוצה להסביר לו שהוא הבא בתור, לא כי אני רוצה סתם להפחיד אותו, כי אני באמת חושבת את זה, ואני חושבת שאני עושה לו טובה, ואם אני הייתי איחוד אירופי, הייתי משלמת לי. אז רק למען הסיפור, כן. ביום ראשון, נכון. את כבר מעלה תוכן, שיש לו את ההשטג חמאס איז אייזיס? אז זהו, בהתחלה כתבתי רק את, כתבתי את זה בתוכן עצמו, ולא השתמשתי בהשטג. אוקיי. ואז פשוט הבנתי, אמרתי בעצם, בטוויטר השטגים עובדים ממש טוב.
ויש לי, אם אני מכווינה עשרות אלפי אנשים, בהנחה ומישהו יותר מ-100 אנשים הקשיבו לי, יש לי יכולת להיות ויראלית. אני תכף אסביר גם איך זה עובד, ואז זה יצא משליטה. האירוע יצא משליטה. נכנסתי אחרי כמה שעות, פתאום ראיתי איזה 2,800 לייקים. לא היה לי דבר כזה לפני זה בטוויטר. ואז גם הייתה לי, התמלאתי בתחושת אחריות. כי פתאום אמרתי, יאללה, אני עושה את זה, וזה מה שצריך לעשות. ואז... כאילו המסר הבקיע? כן. אנשים... לא רק זה, לא, אנשים... את עשית סרט גם? סרטון באותו... לא, רק כתבתי תוכן, רק טקסטים. באנגלית, כתבתי בעברית מה צריך לעשות, מה המסר, למה אני חושבת שזה יעבוד. כתבתי להם שהכנתי מקבץ של כמה תכנים שכתבתי עכשיו באנגלית מהר, עם איזשהן גרפיקות שהכנתי. תראו, בסוף אני יש את סושל, אז אם אני צריכה להכין שנייה משהו מהר בקנווה, או אם אני צריכה לערוך שנייה משהו בווידאו, מן הסתם זה בסט הכישורים שלי, אבל אני לא... לא, איזה, לא, זה כן. מה שדיברנו קודם, זה האותנטיות. בהחלט, אבל נכון, אני ישראל. להפך, בזכות זה. אני כל הזמן מדברת על עצמי. ככל כן. שתבחרי את הפונט הלא נכון, כן. ככה יותר טוב. נכון, בדיוק. וזה מה שהאויב שלי עושה. והוא עושה את זה כל כך הרבה יותר טוב ממני, ואני התאמנת לפעמים, אני אומרת, איך לא חשבתי על זה אף פעם? ואני, שאני יודעת ערבית, ושאני רואה אנשים בעולם, ושאני, כאילו, לפעמים אני אומרת, איך לא חשבתי על זה? ופתאום אני רואה שאנשים התחילו לשתף את זה בטירוף. בטירוף. ואז גם התמלאתי בתחושת אחריות, שפתאום סומכים עליי, כי הם קראו את זה הישראלים, האמינו לי, והתחילו לשתף, אז זה אומר שאני חייבת לקום מחר בבוקר ולהמשיך את זה, נכון? כן, יש איזו אינרציה שנובעת מהצלחה, אתה מקבל לייקים, זה פידבק חיובי גם. אני פועלת הרבה על אינרציה, ברור. בהחלט. אוקיי. יש לי את המוטיבציה הרגשית, אבל אני גם עייפה, ואתם יודעים, גם לי יש בארבעה שבועות האחרונים, יש לי רגעים שיש לי יותר מדי שקט, נגיד פתאום 4 שעות שקט, פתאום כן עולה לי חרדה. בטח. אני בתוך האירוע הזה לגמרי. גם אם אני נראית מעודדת, זה נכון, אבל אני חווה את זה רגשית גם. ואז ב-5 בבוקר ביום שני, הטבח היה ביום שבת, יום ראשון כתבתי, חמאס זה דאעש, חמאס זה דאעש, יום שני, אני אומרת, תקשיבו, אנחנו צריכים להתחיל להשתמש באשטג הזה, 5 בבוקר קמתי, כתבתי את זה. וזה יצא משליטה, ותוך יום זה נהיה טרנדינג. איך אתם יודעים? כשאתם נכנסים לטוויטר, יש לכם יכולת משמאל לראות מה טרנדינג אצלכם גיאוגרפית. האלגוריתם של טוויטר הוא בראש ובראשונה אירוע גיאוגרפי. זה לאו דווקא נכון באינסטגרם, לדוגמה. כל רשת עובדת אחרת. וזה היה מגניב, אבל זה לא מעניין. כי מה אכפת לי אם אני טרנדינג בישראל? זה עדיין הממד. זה אני עדיין בממד, אני יודעת את זה. למה אני יודעת את זה? כי יש לי כבר עוקבים מחול, אני מבינה את זה. אז זה בכלל לא עשי, זה הבלוגרי טיולים מדברת, אני יודעת מה קורה. אז עכשיו אני צריכה ללכת, ואני צריכה להגיד את המסר שלי בחשבונות זרים שנמצאים בחול. אצל גופי תקשורת שמחזיקים חשבונות, ולהגיב להם. ולכתוב שם את המסרים, ולהעלות שם את התמונות, ולהעלות שם את סרטי הוידאו ואת הקטעים האלה. בתגובות, רק בתגובות. בטח. כלומר, להגיב לתוכן שעולה, עם המסר שלך. נכון, שאני יודעת שהוא נמצא בחול. רוב האנשים לא יודעים. לא, לא. לא, רוב האנשים לא יודעים. זה להבין איך השיטה עובדת, פשוט. נכון, אם אתם מחברים, אגב, את הסיפור הזה, אני כל הזמן אומרים, בלוגרי טיולים, בלוגרי טיולים, בהחלט, קודם כל. אבל אני אומרת, כולם שואלים איך זה כאילו נפל עלייך הסיפור הזה של ההובלה. קודם כל, יש עוד רבים וטובים שעושים את העבודה הזאת. אני לא רוצה, אני לא רוצה לחשוב, להגיד, אני ממש לא, זה גם משחק של כמויות. טוב מאוד שיש את האנשים האלה, ואני באמת רוצה לפרגן להם, ליוסוף חדד, לכן מזיג, טלי ברטור, יש כל כך הרבה אנשים שעושים עבודה מדהימה, נועה תשבי, אבל איך זה נפל עלייך? האמת שזה דווקא מאוד מסתדר, אני חושבת שדווקא השירות הצבאי שלי, והכירות שלי עם העולם הזה, והפתיחות שלי לשמוע תוכן שלהם, ולחקור את הדבר הזה, יש לי רקע של מחקר, ושאתה מחבר את זה לזה שאני כן יוצרת תוכן, ואני יודעת איך עובדת ויראליות, וגם לזה שאני עוסקת בשיווק בדיגיטל, אז אני מכירה את הפלטפורמות בצורה טכנית, דווקא זה מאוד נופל לי על השכל שזה קרה. כן, כי מה שאני מזהה שאת עושה פה, וזה אולי, אני חושב, האינסטינקט של כל מי שמגיב, הוא מנסה ליצור משהו, הוא מנסה להגיד משהו ברשתות שלו, גם אם הוא ממש יוצר תוכן קטן, את למעשה לא שרה יותר למקלה. זה לא, הקטע, נכון? לא, והמחיר הוא מחיר של הרבה סינה.
ואולי בתת מודע שלנו, רבים מאיתנו לא מוכנים לשלם את המחיר הזה. את מקבלת הרבה פידבקים? בטח. באישי? בטח, גם אבל תגובות. אני רואה שיתופים של אנשים שמשתפים את התוכן שלי, שקוראים לי נאצית, ואגב, מצמידים לי דברים שהם לא נכונים. אני בשום שלב לא הבעתי אפילו זיק של שמחה על מה שקורה בעזה. לא תשמעו אותי, קוראת לרצח והרג. אני חושבת שדחקו אותי לקצב והכריחו אותי לבחור ביני לבין מישהו אחר. את מרגישה אבל צורך גם לאזן את המסר שלך באיזושהי צורה? כן, בטח, כי אני לא מדברת לקהל ישראלי. אני אגלה לכם סוד, בשיחות אחד על אחד, אני פחות מתונה ממה שאני בטוויטר ובאינסטגרם. מה זה שיחות אחד על אחד? בעברית, לישראלים, הדעות שלי, אחרי 7 באוקטובר, הן יותר נחרצות ממה שהן היו, אבל במסרים שלי במדיה החברתית, הן יותר מתונות ממה שהן היו לפני 7 באוקטובר. כלומר, in your face, אבל מאוזן. בהחלט. למשל, חמאס is the sole cause of suffering, both in Israel and in Gaza. אני מבודדת את חמאס, זה אחד המסרים, ואני שמה אותי ותושבי עזה ביחד. אני אלה, אני אומרת לכם שראיתי סרטונים של ילדים קטנים, ובני נוער וקשישים, שבוזזים ומתעללים בגופות ועושים דברים רעים. אבל אני מבינה שבמקום להשקיע את האנרגיות שלי ולשכנע את העולם שהם רעים, יש לי יכולת, אין לי שליטה מדינית על מה יהיה, אין לי שליטה צבאית על מה יהיה, אבל בעולם שלנו, ואני תכף אגיע ורוצה לדבר על ה-cancel culture, אם מותגים אפשר לבטל אותם, אז גם את הקונספט של ארגון טרור. ואני חושבת שזו צריכה להיות כרגע, בנקודה שאנחנו עומדים בה בזמן, השיטה. האסטרטגיה שלנו זה cancel חמאס. כן, את הרעיון, אני יכולה למוטט תודעתית את חמאס. ואני אתן לכם, אז איך אני בעצם יודעת שחציתי את הסיפור הזה? כי פתאום בשלישי ורביעי מישהו ברומא הישראלי שולח לי, תשמי, נכנס לטוויטר, רואה שאצלנו זה טרנדינג. ואז, לא זוכרת, הוא באותו יום או יום אחרי, לא זוכרת, מתישהו באותו שבוע, מישהו בניו יורק כותב לי את זה. ואז בסופה, שאנחנו שבוע לתוך האירוע, פתאום פונים אליי עיתונים, עיתונאים מחול. אומרים לי, את הבחורה של חמאס is ISIS, נכון? אז מישהו מגרמניה, ואז מישהו מיוון, ואז מישהו מפולין, ואז מישהו מספרד. וואו. ואתה אומר, אוקיי, חציתי את האקו צ'יימבר. אני לא באקו צ'יימבר יותר. ואז אתה גם רואה הרבה יותר תגובות של שנאה, ואתה רואה הרבה יותר כללות, והרבה איומים, והרבה דברים, ברמת המאות הודעות. אוקיי? לא מנסים לחסום אותך, לעשות כן, לך כל מיני פעולות... כן, אם תחפשו את השם שלי היום בטוויטר, אתם לא תמצאו. מה, זה שאדו בנינג? כן, יש לי שאדו בנינג בטוויטר. ננסה לטפל בזה. אז כן. זה עדיין לא עוזר להם, יש לי כאילו סרטונים וטוויטים שמגיעים למעל מיליון צפיות, אבל קשה יותר למצוא אותי. בטח, גם באינסטגרם הורידו לי איזה 10 תכנים. דווקא גם לא כאלה גרפים, סתם כי פשוט עשו עליי איזה רייד כן, של דיווחים. ברגע שמדווחים עלייך, האלגוריתם שלהם עובד בצורה כזאת. כן, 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 אני ממש... אבל כמות העוקבים שלך עלתה? כן, אז שנייה חשוב להגיד. זה כאילו... זה מצחיק, בטוויטר עלתה משמעותית, עליתי בכמעט 30,000 עוקבים, ובאינסטגרם ירדתי בהתחלה ב-8,000. איבדתי את הרבה מהקהל שלי. התוכן שלך לא פנה לחך שלהם. לא. לא, גם היית מעלה רק טיולים, לא? נכון, ואז תחשוב... היא לא דיברה בחיים על בולי. תחשוב שאתה מקופנהגן, ומה, הוא רואה עכשיו תמונה של איזו חטופה מדממת, ואני מעלה את זה. כן, קפץ לו בפיד. תפוקה בשכל, אני מורידה עקב. כן, מי זאת מפלה עליי. כן, לא מתאים. איבדתי 8,000 עוקבים בשבוע הראשון, מאז השלמתי את זה. מאז השלמתי את זה. אז אני קרבת כבר ל-100,000, אז זה בסדר. וואו. ירדתי, כן. אז ירדתי, עליתי. זה לא משנה, כי בתחושה שלי... זה מדהים שעשית את זה מאותו, כאילו, שהנחת all in, מה שנקרא. נכון. אמרת, אני הולכת עם זה, עם מי שאני, עם הקהל שלי, עם העסק שלי, כאילו, דרך העסק, זה אומץ גדול, לא במודע. לא במודע. אבל זה אומץ גדול. תקשיבו, סבא וסבתא שלי הקימו את קיבוץ כפר עזה. הם היו בגרעין המקים. וכשאני הייתי קטנה, אני בת זקונים במשפחה. אני הייתי קטנה, הם כבר היו די מבוגרים, כל הזמן היו מספרים לי איך כשהם באו לא היה שם כלום, ושזה היה כמו רוב הקיבוצים, אזור ספר, והיו פדיון,
שהיו מנסים להגיע מעזה ולרצוח, וסבא וואו, שלי היה שומר, שהם היו גם שודדים, ועובדים בפלחה, וכאילו אני גדלתי על הדבר הזה, ו... אני, גם כשהייתי בכפר עזה לפני שבועיים, אני הייתי בכפר עזה, יש להם איזה סוג של בית ראשונים, שיש שם הסבא וסבתא שלי, זו פעם אחרונה שהייתי בכפר עזה. וכאילו קשה לי להאמין שאני גדלתי לסבא וסבתא שסיפרו את הסיפור של התקומה, ושל ההגנה העצמית, ושל היהודי שלוקח אחריות על חייו, ומגן על עצמו. ואני נמצאת עם האפוד הקרמי, והכסדה, ומלא חיילים, אז מה עשיתי פה עכשיו 75 שנה, איפה אני? כאילו, מצטער שזה קצת קיצ'י, אבל זה באמת מחשבה שעברה לי בראש, אם יש לי נולדה בקיבוץ הזה, הם עזבו אותו מזמן, אבל זה לא משנה, זה... כן, אני לא במודע הלכתי עולין על הדבר הזה, אבל אני לגמרי מגויסת למדינה שלי כרגע. ממש. אני מגויסת כרגע למערכה הזאת, כן, אני אחת מתוך מיליונים, כן, זה בכלל לא הסיפור פה, בהקשר שלי בהכרח, ואני חושבת שגם הסיפור המדהים פה זה שעשרות אלפי אנשים כרגע נרתמו איתי. ואני חושבת שזה הפיצוח שלנו של הווירליות. אנחנו יכולים להגיע, להתפוצץ ויראלית, לחצות את ממדי הגיאוגרפיה בשתי הפלטפורמות, ואנחנו יודעים גם לדבר את השפה של האנשים המתנדנדים, או מה שנקרא misinformed, שלא כל כך מבינים על מה, הם לא מבינים מה זה אומר from the river to the sea. הם לא מבינים שזה עובר דרך הג'נוסייד שלי. ואת עדיין נותנת כל יום הנחיות? כל יום. אני גם כותבת את אורך כל המשימה. כל יום כמה נותנת משימות לאנשים? כן, ואני כותבת את אורך המשימה. אז אנחנו פונים עכשיו לצבא העם. ממש. בוא, ממש ככה. בואו, כל העם, יש לנו מפקדת. בהחלט. אז לא, אני לא... רגע, יש לי שאלה, כן, אבל יש לי שאלה. טקטית. כן. אחד מהדברים שאני חשבתי עליהם בתסכול שלי, שאני צועק בתוך הממד, זה שכשאתה ממציא השטג משל עצמך חדש, גם אם אנשים מזהים אותו, עושים לך ריטוויט, עושים לך לייק וזהו, עדיין הדרך משם כדי שהוא יפרוץ, היא דרך ארוכה וסיזיפית וכמעט בלתי אפשרית, סטטיסטית. נכון. אז המחשבה שלי הייתה, רגע, שנייה, יש כבר השטגים קיימים. נכון. למה שלא ניקח את Free Palestine כהשטג, בלי רווח בין המילים, נכון. ונציב בו תוכן, שהוא התוכן שמציב את האמת בפנים של מי שאומר Free Palestine. נכון, עשינו את זה גם. אפשר גם להוסיף את צמד המילים אחרי Free Palestine, רווח from חמאס. אז אנחנו משתמשים בזה. זה אפקטיבי? כן, אנחנו משתמשים בזה. אני אגיד עכשיו משהו נורא, הפסקתי עם זה, כי פשוט התחילו לצאת עליהם על הישראלים, בקטע שאנשים שחו לי פוסטים שלמים בפייסבוק, בקבוצות ובוואטסאפ, שאני תומכת פלסטין. כי את כותבת Free Palestine. כן. אבל לא משנה אם את כותבת את זה. וכתבתי על זה גם באינסטגרם, וכתבתי על זה בטוויטר, ופשוט כבר היה נמאסתי מכל ההודעות בפרטי, וכל התגובות, ואתה מנסה להסביר את עצמך לכולם. אז עכשיו תסבירי, תסבירי לכולם את ההיגיון. כשאתה רוצה לתמוך, אוקיי, מה שיש לצד השני, זה ארגזי חיילים שאנחנו בכלל לא יכולים לדמיין ברשתות החברתיות עם המחויבות והלט לדבר הזה במשך שנים. והם יודעים לחפש את התוכן הזה בין היתר לפי האשטגים. הם יודעים שאם מישהו שם על התוכן שלהם מצמיד לו את האשטג Free Palestine. ריטוויט, הם לא קוראים אפילו את זה. בדיוק, הוא חבר. אז אמרתי, אוקיי, אז אני רוצה שהם יראו אותי, ואז הם יתעצבנו, הם יקללו, וכשאתה מגיב במדיה חברתית, וזה נכון, לכל הרשתות החברתיות, אתה בעצם מעוטט לאלגוריתם שהתוכן הזה מעניין. ואז הוא חושף איך זה עובד האלגוריתם, הוא זורק איזושהי סנונית ראשונה, כמו אבן שזורקים אותה למים והיא מייצרת אדוות, אז הדבר הראשונה היא נורא קטנה. והוא בודק איך בתוך הקבוצה הראשונית הזאת מגיבים. ואז זה גדל וגדל וגדל. ואם אתה חוצה איזה גבול מסוים... בגלל זה אתה לא יכול לעשות משהו פרווה. אתה חייב... בהחלט. אתה צריך להיות נחרץ. לעשות דברים ש... אמוציונליים. אתה צריך להיות נחרץ. שיעוררו את ה... יגיעו לאדווה שנייה, שלישית ועשירית. בהחלט. הם עוזרים לי. אם תסתכלו ותלכו, אתם תראו שהרבה פעמים אני מגיבה למקללים. Thank you for supporting Israel. כי הם רק עוזרים לי לעשות את הדבר הזה. ובהתחלה גם לא הגבנו אצל כל מי שאלה תוכן נגדנו, כדי לא להחזק אותו. היום אני מבינה שהאירוע הזה, מה זה היום? בשבוע וחצי האחרונים הבנו שהאירוע הזה מוצא, ולכן ממש יש לי רשימה של מובילי דעת קהל, ששם אני כן מגיבה להם,
ומה שאני מנסה לעשות באינסטגרם ובטוויטר ובטיק טוק, קצת פחות הלך לי כי חסמו אותי, ואז הורידו חסימה, לא משנה, אבל זה בטיפול, זה שלתגובות ברשתות חברתיות, אני לא יודעת אם אנשי שיווק מבינים את זה או מפרסמים, יש לזה ערך מטורף. בוא נשתמש באיזה דימוי, להגיב על תוכן שאתה רוצה לקדם אותו, זה כמו להוסיף חמצן או דלק למדורה. חד משמעית. גם אם אתה לא עושה ריטוויט, וגם אם אתה לא עושה לייק, אם הגבת, האלגוריתם קורא את זה כתוכן שיש לקדם אותו. בהחלט. לא משנה מה התגובה. אבל תגובה במילים או גם לייק? או שזה לא אותה עצמה? בעיקרון, כל הדברים האלה קוראים מעורבות, אנגייג'מנט, ותחתם חוסה השיתוף, התגובה, הלייק. יש ברוב הפלטפורמות, יש ערך עודף לתגובה, כי בדרך כלל, אם זה לא בוט, היא איזושהי אינדיקציה לאותנטיות בדרך כלל. אני אתן לכם שנייה הסבר יותר גדול. אם יש לי תוכן וידאו שאני מעלה, או לא תוכן וידאו, פוסט אפילו באינסטגרם, בטיקטוק, שיש עליו יותר תגובות, אני יודעת שעוררתי יותר את הרגש של האנשים. Okay. זה לפני 7 לאוקטובר. זה נכון גם היום. אז גם הרשתות החברתיות יודעות את זה, מאחורי הקלעים, ולכן תגובה היא פעמים רבות אינדיקציה לווירליות. אז בעצם את כל היום עובד בזה? אז את לא לבד, את אומרת אנחנו. אז זהו, אז יש לך, עכשיו יש לי צוות. אז בשבוע אז וחצי זהו, האחרון, איך יש לי צוות. חברתי לבחור ששלח לי כל מיני תכנים, התחלנו לדבר דרך הטוויטר, ואז הוא הביא עוד שני חבר'ה שלו, ואז גייסנו מישהו שיעשה לנו איורים, שאתה יודע, לי יש קונספט לאיורים, רעיונות, אני חיית ברשת, אני רואה מה קורה, יש לי רעיונות. הוא יודע לעשות את זה מדהים, הוא יודע לקחת את הרעיון שלי ולתרגם אותו לאיור שהוא בוקס בבטן. או מישהו שיעזור לי עם עריכת סרטונים, אבל אני לא, אני רוצה שהסרטונים יהיו כמו שאני רוצה שהם יהיו. אז אני, עד שאתה מוצא לך את הבן אדם הזה שיעשה את זה כמו שצריך. ואז הדבר הזה קורה מור וגידים, והגענו למצב שיש לנו צוות של 6 אנשים, ואני לא צריכה הרבה יותר מזה. מדהים. ואני כל הזמן אומרת, כל הזמן בונים תורמים ועוד חמלים, ובואו נעשה ונשב כולנו ביחד, כל החמלים. אומרת, לא, אתם עושים עבודה מדהימה, תתמקדו במה שאתם עושים. אני חמאס, אני BDS, אני גרילה, אני אירוע רזה, אני אירוע תגובתי, ואני אירוע חתרני. אני לא חושבת כמדינת ישראל, אני אומרת מה שבא לי, וזה מצחיק, כי ביום יום אני לא כזאתי. כאילו, אני לא מהאנשים האלה, אני לא יודעת איך לשכנע, אתם צריכים לשאול אנשים שאני מכירה, ושהם מכירים אותי, הם יגידו לכם, אני לא בן אדם כזה שמתלהם. אוקיי, יכול להיות שאולי היו לי תגובות בעבר במדיה חברתית בהקשר פוליטיקה, אבל אני לא מקללת אף פעם, אני יחסית קורקטית, ואני באמת לא מתבהמת. ופה, הנה, אז אני שולחת תמונות של גופות קרוטות ראש לאנשים בייל. זאת אומרת, אז זה היבט אחד, והיבט השני הוא, וכתבתי על זה, הרבה מאוד אנשים אומרים לי, תקשיבי, זו טיפה בים, גם אם הצלחת, מה הערך בכלל של דבר כזה? הרי את לא יכולה לשכנע את השונאים לאהוב. קודם כל, אני בכלל לא צריכה שהם יאהבו אותי. אני צריכה שהם ישתקו. אני צריכה להתחיל לגרום לאנשים לחשוב פעמיים, לפני שהם כותבים את מה שהם כותבים. כי אז הם ישלמו את המחיר. וזה אחד הדברים שיפים בחמאס אז אייסס. יש עוד מסרים, אני רוצה שתדעו, יש לנו עוד לפחות 5-6 כיוונים של נרטיבים עם מסרים, אבל בחמאס אז אייסס, אני בעצם משתמשת במה שנקרא תרבות הביטול האמריקאית, עם מזוהה, עם התנועה הפרוגרסיבית, בתוך זה אגף הקיצוני של המפלגה הדמוקרטית, ועם השמאל הסוציאליסטי באירופה. והם בשנים האחרונות, they set the tone. הם מכתיבים את השיח. כי הרבה פעמים הקיצון הוא זה שמכתיב את השיח. ואני, שאני בן אדם ליברלי, חילוני, שאני ממלאת את רוב הצ'קבוקסים האלה, אתם יכולים להבין עוד על הדעות שלי, גם אני אפילו לא עומדת בסטנדרטים שלהם. כי ככה זה, שאתה, אגב, זה ככה גם עם דת, ככה נכון עם כל קיצון. זה identity politics גם, ברגע שהזהות שלך מוגדרת, אז לא משנה מה תגידי. אין מקום לשיח מורכב היום. אין מקום לשיח מורכב, והדבר הזה, ואני במשפט אגיד את זה, הוא גם חלחל לחברה הישראלית, והוא משסע בה בשנה האחרונה. אני אתן דוגמה, נושא המזרחים אשכנזים, אני אישית מורוקאית, שיסוע שאני פשוט... לא, אני לא מבינה מאיפה זה קרה לנו סביב פוליטיקת הזהויות הזאת, וזה לא משנה איזה עוולות נעשו או לא נעשו,
זה ממש יצא ריחוק, אני חושבת שעשו פה עבודה נורא, כי זה נוראי, תחת אותה כסות. גם האלגוריתמים. זה גם האלגוריתמים, זה פשע סינה מה שעשו לנו בשנים האחרונות, והריחוק הזה בינינו, ואני, זה אחד הדברים שהוא גם נחרט איתי והוא כואב לי, שאתה הולך לקיבוצים, וזה אנשים שאני בטוויטר רואה איך משמיצים אותם, ועשו מהם, כאילו מי ישמע הם בווילה בהרצליה פיתוח, כאילו הם לקחו לי מהכיס שלי, של אלה קיינן מהבנק, עשו אותנו אויבים, אני, הם לא אויב, אף אחד לא אויב שלי, והרבה חתו מזה, מכל מיני צדדים, אבל סתם אני זורקת את הסיפור הזה, שזה הביא לנו את פוליטיקת הזהויות, ואז אני אומרת, מה בעצם הקנסל קולצ'ר עושה? הוא דוחק אותך לקצה, הוא לא מאפשר לך עמדה קיצונית, עמדה מורכבת, ואז אתה צריך לבחור. אז אני עושה כזה דבר, אתה כותב ציוץ, פוסט, תוכן, שהוא מכחיש, או לא מתייחס בכלל למה שהיה פה בשביעי לאוקטובר, ואז אתה מדבר על הילדים בעזה, עוד בכלל לפני שישראל התחילה לתקוף, אתה כבר כאילו על זה, אז אתה תומך דאש. שמה, אני באמת חושבת שהם תומכי דאש, אנשים כל הזמן כותבים לי, אלא, הוא לא באמת תומך דאש. אני יודעת, אוקיי? אבל הוא תומך דאש. ואז אנשים מתחילים להיבהר, וכל הזמן כותבים לי, סייקו, it's not ISIS, סבבה. אז בוא תחזור לדעה המורכבת. עכשיו אתה תוכיח. נכון, כי זה מה שעשו לנו, כי זה מה שנעשה בפוליטיקת הזהויות האלה, שאני סליחה שאני חוזרת לזה. לגמרי, זה כמו שאני צריכה להוכיח, אני משתכנזת, האם אני מזרחית כמו שרוצים שאני אהיה מזרחית, האם אני, זה כל הדברים האלה שדחקו בי, להיות איזה משהו שאני כן או לא, ולהיות איזה קורבן מסכן, שבתוך השיח הזה, גם הצד השני, זה גזעני כלפיו, וזה גם גזעני כלפיי, נכון. כי זה מקטין אותי. נכון. ואני מכירה את זה אצלי, כי אני בזהות שלי, זה אירוע שנגע בי, אוקיי? בישראל, זה עצבן אותי. וזה מה שהם עושים לנו. ואז הם לוקחים את המותג הזה, שאני כל הזמן, Free Palestine, שזו מטריה שתחתיה, יש לך אישור, צ'ק פתוח, לעשות מה שאתה רוצה. אתה יכול לרדוף יהודים בקמפוס, ואתה יכול לתלוש שלטים של ילדים, של חטופים. ואתה יכול לפגוע ביהודים, ואתה יכול לקרוא לג'נוסייד, ואתה יכול לנוס ולחטוף אזרחים. ולהכחיש שואה. ולהכחיש שואה, וכל ולהכחיש הדבר הזה. ולהכחיש את הטבח. בהחלט. וכל הדבר הזה, ואני אומרת, אוקיי, two can play this game. היום, ממש בבוקר, ראיתי איזושהי עיתונאית בניו יורק טיימס, כתבה שכל עכשיו עשיתי עליה מחקר, ראיתי את התוכן שלה, היא מלכת הקנסל קולצ'ר, היא מלכת, בואו נבטל אנשים, וכל ה-virtue signaling, ו-microaggressions, וכל מיני, ו-safe space, וכל מיני אנשים שלא יודעים להתמודד עם המציאות, והם צריכים, אין להם חוסן נפשי, אני באמת חושבת שזה מי שכל היום חי במקומות האלה, אין לו חוסן נפשי, נעלב, הם בוחרים להלב מכל דבר. והיא כותבת כתבה, שבה היא אומרת שכל הקטע הזה שמצלמים אנשים, שתולשים את השלטים של הילדים, בניו יורק, בסן פרנסיסקו, זה לא משנה איפה, ומזהים אותם, ואז מפיצים את השם שלהם, זה לעשות להם cancel culture, כן, ושזה לא בסדר. שיימינג. כן, אז פתאום הבריונית נהייתה לי הקורבן. תבינו חברים, הבריון הוא גם הקורבן. הבריון, הוא, זה בדיוק, זה שני קצוות של אותו מקל. כן, ממש. אז אני באה ואני משתפת אותה, ואני אומרת לה, חמודה, two can play this game. את לא יכולה לעשות את כל מה שאת עשית וכל מה שכתבת בשבועות האחרונים על מדינת ישראל, הכחשה של הטבח, הניטפיקינג שעושים למוות שלנו, כתב בניו יורק טיימס שכותב, היו ראשים של, היו גופות של ילדים בלי ראש, אבל זה לא בהכרח עדות לזה שהראש שלהם נקרט. זה ניטפיקינג למוות של ילדים יהודים, אוקיי? לא מקובל עליי הדבר הזה, אז אני משחקת במגרש שלכם עכשיו, ואתם תצטרכו לתת לי דין וחשבון. למה? כי גם אני יכולה לבטל אתכם. אתם חשבתם שאני לא עושה את זה, כי אני רוצה לחזור לשיח מורכב, אני מלכת השיח המורכב. נתתי לכם פה הזדמנות לחזור לשיח מורכב. אתם לא רוצים? אני כותבת למעסיק. אני כותבת לאוניברסיטה. אני אהיה הקטנונית הזאת. וכל מי שאומר לי שאין לזה ערך, כי יש מלא כאלה, אז אני רוצה להגיד לכם, הסכמה שבשתיקה לדבר הזה, זה הדבר הכי גרוע שהעם היהודי יכול לעשות לעצמו. אנחנו לא יכולים לצפות שאף גוי ואף מדינה יעמדו לצידנו ברגע האמת. זה לא רק גוי, גם יש יהודים. וגם, יש, אגב, הבחורה הזאת מהניו יורק טיימס היא יהודיה. כן. היא כתבה לי היום שהיא יהודיה, כאילו זה מעניין אותי. ואם אנחנו לא עומדים עבור עצמנו, כאילו we won't go without a fight, אני לא אשתוק על הדבר הזה.
אנשים יצטרכו לשלם מחירים, הרי גם ככה אומרים על היהודים, שאנחנו שולטים בבנקים ובמדיה, והכל, בואו נוכיח להם. זהו, כאילו, זה בגדול הסיפור. סליחה, הבאתי כמה אנרגיה. אלה, אני מגויס לצבא שלך. ממש. כן? אני מגויס. חברתם? מה, חבל על הזמן, יש לך גם סיפור לא נורמלי, מה... סבא והסבתא, וזה, והבאת פה מכל הכיוונים. מכל הכיוונים. אני הבן אדם הכי ישראלי בארץ. לא, סבא ממש. סבא וסבתא שלי מקיבוץ כפר עזה, מצד אמא, עם אבא שלי מבית שען, ואני גדלתי בהרצליה. אני חושבת שזה סיפור סופר ישראלי. לא, משהו באמת. למדנו פה גם כמה דברים. למדנו פה כמה דברים, קיבלנו כמה כלים. האותנטיות של המסר. נכון. איך לחצות האקו צ'יימבר. השיחה של האחד ואחד, לחצות אותו באמצעות תגובות, להשתמש בהשטגים בצורה נבונה, לא בהכרח בצורה פוליטיקלי קורקט, אלא בצורה אפקטיבית. ולהשתמש במונחי שיח, שהצד שמולך תמיד משתמש בהם, ואתה נמנעת מהם. בדיוק, נינג'יצו. אבל אני חושב שיש משהו קטן רק בלחצות את האקו צ'יימבר, זה התגובות, שחשוב לזכור שרוב האנשים, הם לא יוצאים בעצמם, לא הולכים לקרוא, להסתכל על CNN, הם לא, הם חיים את עצמם, הולכים מ-Ynet, הם כאילו חיים גם בתוך זה, אז צריך לזכור שכדי לתת אפקטיביות, צריך לצאת לשוטט מחוץ לטריטוריה שלך, כי את באה משם, את... אני אורחת. נזכיר לתחילת השיחה. אני כל הזמן אומרת את זה. את חצי שנה שם. אני אורחת של תרבויות אחרות. אני רגילה להיות עזרה. נכון, אבל אנשים, רוב האנשים, לא הסתכלו על BBC בחודש האחרון. לא הסתכלו. שמעו, אולי קראו ב-N12 שהיה משהו. אז החוכמה היא, אפילו אתה יודע, קראת ב-N12 משהו על הרווארד. כנס. כנס לאתר של הרווארד, כנס לך, לכו מיילים, אני גם תכף אדאג בהמשך שבוע למנגנון של מיילים שישים גם עומס על האוניברסיטאות ופניות לתורמים, לחלוטין, זו רק תחילת הדרך, כי המערכה הזאת היא לא תיגמר, ואמרתי לכם, זה אירוע של הסכמה בשתיקה, בעיניי, ואני לא מוכנה ש... אני מאוד אוהב את הרעיון של BDS נגדי, לקחת את הכלים של ה-BDS ולעשות אותו לחמאס, ולעשות אותו לכל מי שתומך חמאס ולכל מי שמסכים בשתיקה, לעשות להם שיימינג, לעשות להם חרמות, נכון. ולגרום לנניח, אם יש אוניברסיטה שיש בה גילוי אנטישמיות, ויש לה תומכים יהודיים או לא יהודיים, לא משנה מי, corporate sponsors, לא משנה מה, לבייש אותם. בהחלט, אנחנו עכשיו בי. עובדים על רשימת האוניברסיטאות הכי אנטישמיות בארצות הברית, מדי. שאנחנו נוציא בריש גלי. ותתחיל. אנחנו נעזור. גם אנחנו פה, כן. נכון? אנחנו חיילים. וחשוב לי אבל להגיד משהו אחד, כלפי פנים, אני אדם, עם בני עמי, אני עדיין אדם ליברלי, אני עדיין אדם רגיש, אני עדיין אדם מורכב, ואפשר להיות חלשים, ואפשר לבכות, ואפשר שנהיה בחרדה, זה כלפי פנים, כולנו עם הערכים שגדלנו עליהם, אני כבר לא אשתנה בערכי יסוד שלי, כלפי חוץ, כן, צריך לשים את הכפפות, דור תשח, תחשבו על זה ככה, מפשילים שרבולים, כן, אני כאילו דור תקומה, ככה צריך להיות, וזה בסדר שאנחנו כלפי פנים נהיה כאלה, וכלפי חוץ נהיה כאלה, זהו. וואו. וואו, ממש וואו. איך אני שמח שבאת אלה? כן, באמת. ממש. כן, אני מרגיש מועצם. באמת? כן. את יודעת, נראה חדשות היום, ועוד פעם נחזור לתוך התחושה הזאת של מה קורה פה, ואיך יוצאים מהדבר הזה. אבל אנחנו כל הזמן על המנעד הזה של פייט, או פלייט, או פריז. במקרה שלה במיוחד. נכון. ואת נותנת לנו קצת פייט וקצת כלים, ולדעתי כלים חשובים, וגם כלים, מה שיפה, זה שגם אמא שלי יכולה להשתמש לכלים האלה. חשמית, שתעשה לי פשוט לייק, שתיכנס לטלגרם. כל אחד שנמצא בתוך הדבר הזה, פשוט. לגמרי. אז קודם כל יישר כוח. תודה, ותודה לכולם ולכל מי שמתגייס. לנו יש אותנו, כמו שאומרים. תמיד. ויחד ננצח. בהחלט. אנחנו משתמשים בכל ההשטגים ובכל הקלישאות. תודה רבה. יופי, תודה רבה. וואו.